שיגדמו, איפה, כמו אם יש בית כנסת וזה, אבל צריך... אם אנחנו מקרא שלטים ובזה נסיים, אז מה נעשה? מהחקלאות שלהם, הם מגדלים כאן פרות, יש להם פה את המרחבים, והם רוצים לייצר חלב. יש פה... יש פה, לא, אין פה קהילה, אבל יש פה ככה איזו חבורה. חבורה כספורה? זה נראה נורא, וואי, בשבטיים זה בטח היה מפואר, הנה הקורקר הזה, אז זה, חבר'ה, זה עושה לנו נוסטלגיה. זה יופי, אה? אה, עדות תודה, היו ימים. אפשר לשים, להניח תיקים את מי שהביא תיקים וכולי בצורה אלה למשל הן לנשים מרות, יש קמעות לילדים, אתם רואים את הקמע הזה שהוא כמו שני חישוקים? כן. אותו ענדו לרגלי התינוקות. כמה הרבה מלאכים, והכל כבר מסתיימים עם אי. מתיישבים פה בין הפרט והחידלה לאותם שבטים שגלו עם האשורים. אספר לכם קצת רכילות, לאחר ועבדתי בנוסף למחלקת הדרכה, אני עבדתי במחלקת עוצרות מספר שנים. הגיעה השעה ואנחנו באים להכניס עם ממשלת עיראק ומחסמת את חוק ויתור הנשינות. מה החוק הזה אומר? החוק הזה מאפשר ליהודים לצאת בתנאי שהם משאירים הכל. כן, ויש פה יהודים עיראקים? עוד. אז באמת הם מכהנים במשרות מאוד מאוד בכירות. תשימו לב לדבר מעניין, האישה יוצאת עם...
כן. שהיום בבוקר...